לומדים צבעים עם ורדינון. שלום ילדים, זה אני ורדינון. בקשת הצבעים יש כל כך הרבה צבעים, צבעים יפים ומיוחדים. בכל פעם אני אכיר לכם צבע חדש. רוצים לגלות איזה צבע נבחר היום? כחול. זה מר צבע. כל כך נעים לפגוש אותך, מר צבע. ורדינון, קרא לי מר צבע כחול. בסדר. כחול, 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 כחול. ורדינון, רוצה לשחק איתי משחק? משחק? מר צבע, בטח שאני רוצה לשחק משחק. אבל איזה משחק? אני אשאל אותך שאלה, ואתה תענה לי את התשובה. אוי, תקשיב מר צבע, זה נשמע משחק כל כך כיף. בוא נתחיל. ורדינון, אתה מוכן? מוכן ומזומן. מצוין. תחשוב טוב ותאמר לי, מה אתה מכיר בצבע כחול? רק רגע. תחשוב טוב, ורדינון. בצבע כחול. רגע, מר צבע, זה קלי קלות. אני יודע, רק רגע. אני ממתין. אני יודע... ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? אוי, זה בטח חבובי. הוא כל הזמן קורא לי ורדיצנון, ואני מסביר לו שקוראים לי ורדינון, ולא ורדיצנון. מר צבע, חכה רגע, אני כבר חוזר. טוב, אני אמתין. ורדיצנון! ורדיצנון! אוף, חבובי! זה מצחיק! אולי מספיק כבר? אמרתי לך, קוראים לי ורדינון, ולא קוראים לי ורדיצנון. אוף. אבל זה מצחיק. זה בכלל לא מצחיק. טוב, בסוודר, ורדינון. חבובי. מה? תקשיב, כל כך יפה כאן. הכל באותו צבע. ורדינון, זה החדר הכחול. אני רואה. זה ממש יפה. הכל באותו צבע. נכון. רגע. בצבע... כחול. נכון מאוד. תקשיב חבובי, אני בדיוק משחק משחק. מה? משחק. עם מר צבע. מר צבע, כבר עדיף שתלך לטייל בטבע. לא, חבובי. זה משחק ממש ממש כיף. תקשיב, אני צריך לנחש כמה שיותר דברים בצבע. איזה צבע חבובי? כחול. נכון מאוד. ורדינון, תסתכל. יש פה כל כך הרבה דברים בצבע כחול. נכון. אתה פשוט צריך להסתכל מסביב. כל כך יפה ומיוחד. טוב חבובי, תקשיב. מר צבע מחכה לי. אני חייב לחזור אליו, בסדר? אוף, טוב בסוודר, ורדיצנון. קוראים לי ורדינון. אוף, חבובי, תפסיק כבר. טוב, בסדר. ורדינון. ורדיצנון. ורדינון. חזרתי. אז תגיד ורדינון, מה אתה מכיר בצבע כחול? בצבע כחול... הים. הים הוא בצבע כחול. כל הכבוד. רגע, מר צבע. וגם כדור הים שלי הוא בצבע כחול. עוד בצבע כחול. בחולצה שלי יש צבע כחול. מצוין. מר צבע, אתה יודע מה עוד בצבע כחול?
המכנסיים שלי! המכנסיים שלי הם בצבע כחול! ועכשיו תורכם ילדים, מה אתם מכירים בצבע כחול? זה יכול להיות פריט בבית, משחק או סתם משהו שאתם אוהבים. אתם חושבים? כל הכבוד, מצוין! זה באמת בצבע כחול. בסדר ורדינון, אני חייב ללכת. ביי ביי! חברים שלי, גם אתם הייתם אלופים. ובפעם הבאה כשניפגש, אני אכיר לכם צבע חדש. ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? אוי, זה בטח חבובי. ורדיצנון! אוי, חבובי! אמרתי לך, קוראים לי ורדינון! חברים שלי, אני רוצה להכיר לכם ספר חדש. הבית הצבעוני של ורדינון. ספר חדש ומיוחד שמלמד גם צבעים וגם מספרים. אז אם אתם רוצים לקנות את הספר הבית הצבעוני של ורדינון, בקשו מההורים לשלוח הודעה לכתובת שמופיעה למטה. ביי חברים! השם שלי הוא ורדינון.